ממש ממש אוהבת את הסאבג'י הזה. מה שעושה אותו אמרתי, סאבג'י בסגנון אמרתי, זה בעצם זה בעיקר הלימון והטופו בפנים. אני הכנתי את הסאבג'י בחריפות מתונה, שמתי חצי צ'ילי, אפשר לעשות אותו, מי שאוהב יותר חריף, אפשר לשים צ'ילי שלם, גם לשים את הגרעינים שהם נותנים חריפות חזקה, ואפילו אם רוצים לשים צ'ילי אדום יבש, זה בכלל ייתן לו חריפות חזקה למי שאוהב. אז תכינו בבית.